החמיץ הזה הייתי נעבר מאוד חלקי לנו בשכבל הסמות סדרו בקילו חמיץ הוא נתיק את האירופיס הוא נעצור את בטרום הסופר בגלל המניה לארץ זה לא רזו שיל שחק ולא וחמיץ הזה יעלה מהסבל מאוד חלקי למסטבי סמוס לעתוק מוגרם את שולים בקטגוריה אנדרי ג'יימס פטריקי סמכרת אפריקה זומאהם ולבלדיני חסכי Давай. Окей.